אז תודה לנדב, אלמה, אורי ונועה. אז כמו שאמרתי, לי קוראים נועה, ואני יודעת שהשיונה של הים לא נכתב עליי. על מי כן הוא נכתב? אני לא יודע, אבל אני מכיר הרבה נועות שקראו להם על השם, על בעקבות השיר הזה. על מי הוא נכתב? אלונה קימפי, שכתבה את המילים של השיר, פה הרבה מהשירים שלי, שאלתי, אנשים שואלים, והיא אומרת שזה זה לא מישהו אחד, זה לא מישהי אחת, זה עליה, אבל בכלל איזושהי תפיסה, איזושהי דרך שהיא רואה את העולם, ודברים שהיא מרגישה, או דברים שהיא הרגישה דמות, כל אנשים אחרים. אני חושב שהרבה פעמים שירים הם לא אחד לאחד, זאת אומרת, השירים שאני יותר אוהב, גם כמאזין וגם כמבצע, זה מילים שכל אחד בעצם מייצר לעצמו את הסיפור, כל אחד שמקשיב לשיר בעצם מחליט על מה השיר הזה, ושהשיר הוא פתוח לאינטרפרטציה. אני מעדיף את זה מאשר שמכתיבים לי סיפור, הנה זה השיר, הוא על ככה, על ככה, בשביל זה יש לי עיתונים, לא שירים. בדרך כלל, מה ההשראה שלך לשירים? אתה כותב שירים על אירועים אמיתיים שקראו לך, או... אז שוב, אני כמעט ולא כותב מילים, כתבתי מעט מאוד שירים שכתבתי להם את המילים. המילים בדרך כלל, אז אלונה כתבה ויאלי סובול הרבה שירים שהיא כתב, ושבתי אסלאם רוב השירים כתבנו יחד יאיר ניצני ואני. אז אני פחות אחראי על המילים, אבל הבחירה כשאני בוחר מילים למנגינות שלי או מילים שאני רוצה להרחיב, אז אני צריך לדבר אליי, שוב, פחות חשוב הנושא, כמו משהו שהשפה מתאימה לי, השפה אני מרגיש שאני אשאיר את זה וזה יכול להפוך את זה לשני. וגם שכל נטיץ ירגיש טוב. כי זה לא פשוט לשיר בעברית, מוזיקת רוק, פופ. זה שפה עם המון יצורים קשים. באנגלית אתה יכול להגיד מילה שיש לה ארבע עברות ולהפוך אותה לעברה אחת, כי אתה יכול לרכך הכל. בעברית זה הרבה יותר קשה. תודה רבה. איך הרגשת להיות תיזהר בתור... אה, אתה? בתור מוזיקאי, מלחין, מפיק, כותב שירים ברמה ארצית ובינלאומית. איך זה מרגיש? יש פה כדורגלן, כן? זה מרגיש לכבוש את כל הפסגות האלה. עכשיו אני ממש מרגיש כדורגלן. היתרון של מוזיקאי על פני כדורגלן הוא זה שאנחנו, אם אנחנו בוחרים בכל אופן, אני ממשיך את הקריירה שלנו עד גיל מבוגר. כדורגלן בגיל 30 קצת זהו, יכול להיות מאמן או לעשות משהו אחר. אני לא יודע, אני תמיד חושב על השיר שאני כותב ברגעים האלה ושובר את הראש. זה מה שעכשיו, באתי מהאולפן היום ואיך... ממש דברים ספציפיים בעבודה עצמה, איזה משהו בעיבוד שלא בטור לי, שמחר אני חושב לכם, מחר אני אבוא לאולפן ואני אמשיך את זה, אז חשוב לי מה שאני עושה עכשיו, זה כיף נורא לדעת שצריך לי, זה כיף. במקצוע שלנו זה לא מובן מאליו, אבל העובדה שאני מוזיקאי הרבה שנים, ואני ממשיך להיות מסוגל להתפרנס ולפרנס את המשפחה שלי, אז זה לא מובן מאליו, בוא נאמר. אז אני שמח בזה. אני מזמינה את שירה ונדב לשיר את השיר רגע. היית בתוכי פתאום, דיברנו על
בתוך חיוך מסתיר זווית של מבוכה אותן פנים שקופות ובאותה תנועת קרסול מועכת את הבטח זמן יעבור לדום מקפיא השתקפות בחלון ראווה וכמו רסיס זיכרון היית בתוכי פתאום דיברנו על כלום ועל אהבה וכמו רסיס זיכרון בתוכי פתאום דיברנו על כלום ועל אהבה ועל אהבה. כנראה שאני צריך להגיד את כל פעם כי שאני נורא נורא יפה ככה באמת איזה יופי, יופי, שומעים, שומעים שזה מעניין אותי תמיד לשמוע, כי אני לומד המון על השיר מאנשים אחרים ששרים אותו ומלמדים אותו, וההרמוניות קצת אחרות, וזה מלמד אותי משהו על השיר, אני בטוח שפעם הבאה שאני אשאיר אותו בהופעה, אז הוא יתקבל עוד משהו. תודה. אז תודה לנדב ושירה. כחלק מהמחקר שעשיתי עליך, וככה זכיתי להכיר אותך בתור אומן, שזה בעצם כל המטרה של מה שאנחנו עושים כאן עכשיו. אז ראיתי שתמיד ששואלים אותך על השיר האהוב עליך, אתה עונה שזה בדרך כלל השיר האחרון שכתבת. זה נכון. זה נכון, מה שסיפרתי קודם, השיר... השיר שאני עובד עליו זה אפילו לא סתם, לא השיר האחרון שכתבתי, זה באמת, במקרה הזה אני יכול, באמת, אני ממש מזהה עם זה, כי זה השיר שאני עובד עליו בימים אלה, ממש... היום, שהתחלתי לכתוב אותו לפני כמה ימים, והוא ממש כבר, הוא כבר מוכן, אבל עכשיו אני עובד על העיבוד שלו, אז כן, זה השיר שמעסיק אותי, זה השיר שאני נהנה להקשיב לו, שאני נהנה ללמוד אותו, כי התהליך של ההלחנה, היצירה עצמה, הוא מין תהליך סמוי כזה, כי זה, יש רגע שאין ויש פתאום רגע שיש, ואחרי זה אתה רק לוקח את הפעם בשביל להבין מה נהיה, מה קרה ב... ברגעים אלה של האינטואיציה ששאתה הלחנת את השיר ואתה ללמוד אותו ולהכיר אותו כמו תינוק שנולד עכשיו צריך להתחיל להכיר אותו אז כן, השיר הכי חדש הוא גם הכי מעציג אותי וגם אני אוהב אותו אתה חושב שבכל זאת יש שיר שתמיד תחשוב עליו שהוא כאילו שתמיד יהיה איתך שתמיד אתה חושב שיודעים לך בכל שלב זה משהו אחר כי זה שאלה קצת אחרת כי בהופעות, כשאני מופיע, ואני, אז ברור, אני יודע מראש, גם יש את השירים היותר פופולריים, שאני יודע, אתה יכול לראות את זה בצפיות שלהם ביוטיוב, ובכמות ההאזנות בספוטיפיי ובאפל מיוזיק, ואתה יודע מה הבקשות של הקהל, אתה יודע מה השירים הכי אהובים שלך, שרצוי שגם נשאיר אותם, שאני אשאיר אותם גם בהופעה, כי אנשים מצפים להם ורוצים אותם. הרבה פעמים, דווקא שירים שהם אולי פחות מוכרים, הרבה פעמים אני, יש לי איזה סימפטי ביותר אליהם, כי כמו ילדים כאלה שפחות הצליחו, ואתה רוצה, דווקא כן רוצה לקדם אותם, וכן רוצה שאולי... אז אני כן משלב באופו של שירים פחות מוכרים, לפעמים שאני מתעקש עליהם במחאות, שאני כן רוצה שאנשים יכירו אותם, ולפעמים זה גם מצליח. השיר ששמעתם עכשיו רגע, זה למשל שיר שיש לו סיפור באמת ארוך, זה... לפני 25 שנה, הייתה פעם ראשונה שהיה מין ריאליטי של מוזיקה בטלוויזיה הישראלית, הייתה תוכנית של אבי גלעד וכל מיני גן, לא זוכר קוראים לה, והם עשו בתוך התוכנית מין להקה שבאודישנים ומין פרויקט ריאליטי כזה, ואני הייתי המנהל המוזיקלי, ואני זוכר באודישנים הגיע בחור צעיר וגבוה מאילת עם גיטרה וניגן שיר, ושר שיר של בילי קינג, ואני... נפלתי ממנו, וזה היה אמיר דדון, הוא היה בן 22. ואני זוכר, כל כך התרשמתי, באתי הביתה ואמרתי לאלונה, לאשתי, חייבים לכתוב לו שיר. וכתבנו את רגע.
והוא הראשון שביצע את זה, עם הלהקה של התוכנית, ולא קרה הרבה עם השיר הזה. ואז אני הקלטתי אותו כמה שנים אחרי זה, יחד עם מיקה קרני, שדואט, וגם זה נשאר. זה שיר שהוא לא מת, אבל הוא נשאר ככה. ואז, שנים אחרי זה, לפני איזה 10 שנים, הייתה לי הופעה באמפי שולי, ואירחתי את רונה קינן, והיא אמרה, שאלתי אותה איזה שיר, איזה שירים שלי היא רוצה לבצע, והיא אמרה, בואו נעשה את רגע. ועשינו את רגע, ובין לילה זה הפך ללהיט, של המון שנים אחרי שזה נכתב. זאת אומרת, אתה לא יכול לדעת איזה מין חיים יהיו זה שיר. יש שירים שמצטחים מיד, שירים שלא מצטחים אף פעם, ויש שירים שצטחים את הזמן, כמו זה. אז כמו שגם אמרת קודם, אתה לא מנגן בצורה כל כך סטנדרטית, אז מה זה אומר בעצם? אני שמאלי, אבל אני מנגן, אני אקח גיטר, אבל אני אראה לכם. היתרון של, אני מנגן ככה, לוקח גיטרה ימנית בעצם ומחזיק אותה הפוך ולא הופך את המיתרים. היתרון של זה, זה שאני יכול בעצם לעשות מה שעשיתי עכשיו, לקחת גיטרה שכל אחד ינגן עליה. אם הייתי שמאלי, סטנדרטי, מה שנקרא, אז הייתי הופך את המיתרים ואז לא יכולתי לנגן על גיטרות של אחרים. אבל זה חייב אותי ללמוד הרבה שנים לבד, כי אף מורה, המורה הראשון שהלכתי אליו אמר, אוקיי, יפה, תהפוך את הגיטרה, אז הייתי מנגן אצלו כך, חוזר הביתה והופך חזרה. המורה השם רז, הוא התייאש ממני ואני ממנו, והמורה הבא אמר לי, אוקיי, אתה שמאלי, על כיפאק, רק תהפוך את המיתרים. אז הפכתי את המיתרים, ואיזה חצי שנה למדתי אצלו מיתרים הפוכים. יש לזה יתרון, כי למשל גיטרה קלאסית ופריטה באצבעות כמעט בלתי אפשרי, או צריך לפתח טכניקה אחרת כדי לנגן ככה. אז באמת זה הצליח, אבל בסוף חזרתי לסורי והמשכתי ללמוד לבד. מה זה לבד? שאומרים אוטודידקט, זה לא, אתה לא לומד לבד לגמרי, תמיד יש מורים, אבל זה אומר שההשכלה היא לא פורמלית. זאת אומרת, לא למדתי את פה בבית ספר, אבל, או אצל מורים בצורה מסודרת, אבל כל מי שנגן גיטרה וחקרתי אותו, כל מישהו שהכרתי שידע נגן, חקרתי אותו ולמדתי ממנו משהו. ובלהקשיב למוזיקאים, אז המושג אוטודידקט הוא קצת מטעה, כי אתה לא לומד לבד, זאת אומרת שאתה לומד בצורה לא פורמלית, אבל אתה לומד מאנשים אחרים שכבר עשו את זה. אז ככה למדתי, ואני מנגן שמאלי והפוך. אז כן, זאת התשובה הארוכה לשאלה קצרה.